שומע נאווה? אה, הקטע הזה עם ה-UI החדש אחד כן. המגניבים. הבלי, כל הדברים האלה. כן? כן, כן. לא יודע, לך לסטלה אם אתה רוצה. בוא לראות, בוא איתהרד גם. אומייגאד. דארקלט, וואו. מגניב. הלאה, אני בא אליך. אוקיי. תגיד, בדקת אצל ג'ייק אם יש שם כזה... יש שם דברים שחסרים לך? כן, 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 אני בודק. בעיניים. גם memory match. שיט, memory match. הנה, אני אומר לך, זה כתב לי פה לונה has been added, אבל זה לא כותב פה. לזה עכשיו כתב מגנטיק. לא נראה לי שזה עשה לי את הנה, למגנטיק. לונה has been automatic added to dark shade, מוזר. just... בוא נבדוק את זה. עוד שעה. די... רגע, מה? מה? אחי, למה דייב פה? מי? אתה לא מכיר אותו, הוא מלימבו כאילו. אחי, מה הוא אוקיי. עושה פה? אין מושג מה אתה רוצה, אבל סבבה. יש משימה חדשה. רגע. לא יודע. תמיד היה לי מעניין מה היה לו בכזה. מה אני שומע? מי זה דייב? זה מי שבלימבו מביא לך את המשימות, זוכר? סיפרתי לך. לימבו. כן, סתם כן, יותר כן. מדי זמן. waste of יש time. לו גם לנטרן, וואו. מה אני שומע באמת? אין לו אבל משימות, שומע? יש לנטרן מיוחד? לא יודע לזה? כזה, לא יודע, ירוק כזה, אולי ווינדי, לא יודע. רגע, אני עוד מעט בא הוא לבדוק. לא מביא שום משימות, לא מביא טוב, שום משימות, שומע? לא? אז... לא לא, יודע, רגע. וואי, מוזר, לא? באמת מוזר. הוא גם אפשר להיכנס דרכו. לעומת כל NPC, סתכל את ג'ייק לדוגמה, את ג'ייק. רגע, מה? רגע. נראה לי זז? מה אני שומע? טוב, רגע, אני בא. מה? הוא פשוט לקח והלך. מה? חכה, אני בודק. איפה? רגע, אני בודק שנייה בפורטבל. איפה? מה אני רואה, אחי? אין פה כלום. רגע, אני מחפש בפורטבל קראק. טוב. מה אני שומע? איפה הוא היה? מה? זהו, מחכה פה, מה? חכה, אני שואל אותו. יש לו איזה משימה חדשה? לא, אני עדיין במשימה החמישית, מה? טוב, רגע, בוא להראות לי איפה זה, מה? לא, אני אסביר לך, הוא פשוט לקח. צריך על נאו, בוא לפה. כן. הוא עמד ככה, הוא הלך מאחורי זה, ונעלם. מה אני שומע? מה? לא, אתה צריך להפסיק. אני לא קונה את הקרה הזה.